מקץ, ויהי מקץ שנתיים ימים, ופרעה חולה ואינו עומד על איוב. יתו בדעת זקנים מבעלי התוספות, במשך שנתיים פרעה היה חולם את החלום הזה. במשך שנתיים פרעה חולם לילה לילה, חולם, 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 חולם. ויהי בבוקר, ותיפעם רוחו. אומר הזוהר הקדוש, מה זה ותיפעם רוחו? ותיפעם זה כמו פעמון. מה זה פעמון? אז הוא אומר, בפעמון יש בתוכו את הענבל, את הכדור הזה הקטן, ומקשקשים בו, אז פעם הענבל נדפק על הצד הזה של הפעמון, פעם על הצד, פעם הוא מפעם פה, פעם הוא מפעם פה, שזהו נקרא פעמון. אז הוא אומר, ראי בבוקר וטיפה עם רוחו. למה? בגלל שפרעו היה חולם את החלום, הוא חלם את החלום, והוא חלם גם את הפתרון. את הפתרון הוא שכח, ואת החלום הוא זכר. אז היה, נכנס לו הפתרון ככה לראש שלו, נכנס, פתאום הוא מרגיש, הוא בא להיזכר, הוא שוכח מה זה, בטיפיים, כמו פעמון, ככה דופק לו, הוא מנסה להיזכר, ככה עובר לו בראש, הפתרון, פתאום פאק, שוכח, נזכר, שוכח, נזכר, שוכח, כמו פעמון שמזגזג לו ככה, בטיפיים רוחו. אצל נבוכדנצר, רש"י מביא, אומר הזוהר הקדוש, ותתפעם רוחו, בגלל ששכח גם את החלום וגם את הפתרון. אבל גם אומר הזוהר, הוא היה נזכר בחלום, הוא היה נזכר, וככה בשבריר שנייה פתאום זה היה בורח לו, ואז שוב פעם זה היה דופק לו, לא הולך לו. אומר הדעת זקנים בעלי התוספות, במשך שנתיים פרעה חולם את החלום הזה. למה? לילה לילה חולם. יוסף היה צריך לצאת כבר לפני שנתיים, אבל בגלל שיוסף אמר לשר המשקים, כי אם זכרתני והזכרתני, הוא אמר לו על שתי מילים האלו, אז בשביל זה הקדוש ברוך הוא טבע אותו, אמר לו בוא תשב פה עכשיו עוד שנתיים. והמדרש מביא, ברוך הגבר אשר יבטח בהשם והיה השם מבטחו, זה יוסף הצדיק. ארור הגבר אשר יבטח באדם ושם בשר זרועו, זה יוסף. ארור הגבר אשר יבטח באדם ושם בשר זרועו, מה אתה בוטח בשר המשקים? אז כולם שואלים, רגע, אז אתה משבח את יוסף או שאתה מעניין? מצד אחד אתה אומר ברוך הגבר אשר יבטח באשם, יוסף בטח באשם. מצד שני אתה אומר ארור הגבר אשר יבטח באדם ושם בשר זרועו, זה יוסף, שהוא בטח בשר המשקים, ובשביל זה הוא גם כן ישב שנתיים בכלא, על שתי מילים ישב שנתיים. אומר רבית הלוי, מהעונש אתה מבין את הגדלות של יוסף. אותנו לא מענישים לשבת שנתיים על שתי מילים, בגלל שאנחנו לא בדרגה של יוסף. אבל יוסף לפי הדרגה שלו היה ראוי להיענש על שתי מילים. זאת אומרת, תבין שלפני שהוא אמר את השתי מילים האלו, כמה הביטחון שלו, כמה האמונה שלו הייתה גדולה בהשם יתברך. ושעל שתי מילים מענישים אותו עונש כזה, זאת אומרת שסתם ככה תבין מה הגדלות שלו, איפה הוא היה אוחז. אני אמרתי לילדים שבוע שעבר, 10 שנים יושב בבית סוהר בן אדם שהוא לא יודע בכלל מה הסוף. הוא בעצמו יודע, וגם פה לא עשיתי מאומה כי שמו אותי בבור. למה בכלל אני יושב פה? מתי הוא ישתחרר? גם כן לא יודע. בדרך כלל, כשבן אדם נמצא במצב כזה, אז הוא מדוכא, עצוב, כל המילים שהן נרדפות למיואש, ברעש, הורה, לא יודע. בקיצור, כל המצוות הכלולות בה, זה בבן אדם. ויוסף הצדיק, פתאום, ויהי בבוקר, ויהי אותם ואילם זועפים. שואל אותם, מדוע פניכם רעים היום? יוסף, יש לו זמן. האם כל המצב, העסק הביש שהוא נמצא בו, נמצא בכלא, הוא לא יודע מתי הוא יוצא משם, יש לו זמן איך להסתכל על אנשים, להגיד לו, אדוני, אתה קצת נראה עצוב היום, בוא תספר לי, להגיע בלימי שסחנה. כאילו אתה עכשיו, הוא קרא לי, אתה הבוס, אתה גם כן תחליט מתי תצא, מתי לא, יש לך זמן לנחם אנשים אחרים, תנחם קודם את עצמך. אוי, מה זה יוסף הצדיק, מה הביטחון שלו, שאיפה שהוא נמצא, גם כי ילך בגצל מוות, לא יהיה לך, כי אתה עימדי. ורואים שאדרבה, ודיברנו על זה שבוע שעבר, שדווקא החושך, ודווקא זה שהוא ישב בפנים, וישב, והנה זה מה שהביא אותו בסופו של דבר, שהוא גרם ועלה, ומכל האחים שלו, מי שהוא אבא לשני שבטים זה יוסף. לא יהודה ולא יששכר, מבני יששכר יודעי בינה להיטים, ולא לוי שזכה לכתר תורה, הוא לא זכה שיהיה אבא לשני שבטים, זהו, השבטים נולדו. כל שבט נולדו בבנים, לבנים רגילים. יוסף
יזכה למנשה ואפרים, עוד שני שבטים ממנו. איך זכה לזה? גם כי, איך כתוב שם? אל תשמחי, אוימתי לי, כי נפלתי, קמתי, כי ישב בחושך, השם אור לי. אומר המדרש, אלמלא שישבתי בחושך, לא היה השם אור לי. אלמלא שנפלתי, לא קמתי. זאת אומרת, הסיבה שקמתי זה בגלל שנפלתי. הסיבה שישבתי, הסיבה שהיה השם אור לי, זה בגלל שישבתי בחושך. אז הקדוש ברוך הוא צריך לנחם אותי. אז עד שבן אדם בוכה על המצב שהוא ככה מסכן וזה, תשמח במצב שאתה נמצא בו, כי תדע שהמצב הזה רק יביא לך אור. החתם סופר אומר בדרשות, אנחנו בנוסח של על הניסים, אנחנו לא אומרים על המלחמות. על הניסים ועל הנפלאות. הם, האשכנזים, יש להם נוסח שאומרים גם כן על המלחמות. אומר החתם סופר, למה אנחנו מודים? מה יש לך להודות על המלחמות? ומתי אני מודה על המלחמה? מצידי שלא הייתה מלחמה היה עדיף. אבל זה המלחמה, אז בואו נראה, בואו, אנחנו אומרים על הניסים, על הנפלאות, על התשועות, על זה אני מודה, על המלחמות, בשביל מה צריך להודות? אומר החתם סופר, תודה גם על המלחמה, בוודאי, לא הייתה מלחמה, לא היה לנו בכלל שמונת ימי חנוכה, לא היה לנו בכלל את כל ה... לא היה סופגניות ולא היה את כל ה... המצב החושך, דווקא מה שאתה חושב שזה מצב כזה שממנו אני לא יצא, זה מה שמביא לך בסופו של דבר את הברכה הכפולה שיותר. כתוב בחזקוני בפרשת השבוע, מהעניין הזה, כתוב שהסנאט ניתנה לו ליוסף. למה קראו לה הסנאט? אומר בחזקוני דבר מעניין, הסנאט היא נכנסה או ירדה למצרים, מצרים הייתה טומאה של כל העולם. זה השם ישמור, ערוות הארץ. שיא הטומאה שיש, שיכול להיות, זה במצרים. ולשם היא ירדה, איך היא תשמור על עצמה? מסכנה ילדה, והיא בת של דינה. נכדה של יעקב אבינו, רוצה לשמור על עצמה, איך היא תשמור על עצמה? אומר החזקוני, הייתה הולכת איפה שנמצאים שיחים של סנה. בין הקוצי, הייתה תומנת את עצמה שמה, בשביל שאף אחד לא היה עולה בדעתו, מי ילך לסנה שמה? מי... איזה בן אדם משוגע ילך להתחבות בין הקוצים? אז שמה, זה מקום הכי שמור שיש. הלכה ושמרה על עצמה. לכן נקראת הסנאט, הסנאט, הסנאט זה מלשון סנה, היא הייתה תומנת את עצמה בסנה. אמר לה הקדוש ברוך הוא, עד שמרת על עצמך בסנה, חייך, ממך אני אוציא שני שבטים. זכתה ונישאת ליוסף, ויצאו מבין השבט מנשה ואפרים. הנה רואים מסכנה ילדה כזאת נמצאת בטומאה של מצרים. מה עובר לה בראש? איזה גויין מתחתן, איזה מוברק אחד, או לא יודע מה. מי ייקח אותי? איפה? מה יהיה בכלל? כשבן אדם חושב את המחשבות האלה, אז הוא יכול לעשות את השטויות הכי גדולות, כי באמת אתה לא יודע מה יהיה. אבל כשבן אדם יודע איפה שאני נמצא, עכשיו, מה השם רוצה ממני? עכשיו השם רוצה שאני אשמור על עצמי. אז אני אשמור על עצמי, מה יהיה מחר? מה שהשם ירצה יהיה מחר, אבל עכשיו אני יכול לשמור על עצמי. כן, שמור על עצמך, וככה היה, וככה היא זכתה. זה הזכות של יוסף, וזה הזכות של הסנאט. הנה זכו שניהם, הקימו את מנשה ואת אפרים. יוסף אמר, כי נשני אלוהים, כי אפרני אלוהים בארץ עוני. יוסף אמר, יש שני דברים. כי נשני אלוהים את כל בית אבי, ויש, כי אפרני אלוהים בארץ עוני. צריך לדעת שבן אדם הוא... יש את המושג של נשני, זה דרש. נשני זה... לפעמים יש בן אדם, יש לו זמן של צער, שמצערים אותו, שפוגעים בו, שעושקים אותו, הרבה בן אדם, יש צער, יש. הרבה צער יש בעולם. יוסף היה גדול בהפרני לנשות. אם יוסף היה מתבכיין, הייתי ילד מחמד עינו של אבא, זיו היקונים שלו, בר חכים עולה, את כל התורה של שם ועבר הוא מסר לי. אם יוסף היה יושב וטוחן, איך זה? זרקו אותי לבור, עשו לי, מכרו לי, מרגלים אתם אומרים מרגלים, ראשי תיבות, מזרע רחל גנבתם, לאורחת ישמע אלים מכרתם. ראשי תיבות מרגלים. אם יוסף היה מתבכיין רק על זה, אומר להם, מכרתם, עשיתם, זרקו, כל הזמן היה מתבכיין, אולי מגיע לאיפה שמגיע. הגדלות של יוסף, שהוא הפרה, במה הוא התעסק? להרבות את הנשני. תשכח את מה שהיה, תשכח את מה שעשו לך, תשכח את הצער שעברת, תמשיך הלאה. וככה הוא יוסף גדל. כבן אדם מצער, אז לא יכולה לשרות על רוח השם. כי אין שכינה שורה מתוך עצבות, לא מתוך ייאוש ודיכאון. הקדוש ברוך הוא לא יכול לשרות עליו. יוסף, אפרני,
את הנשני. יוסף יפרע את השקוע, טוב, תעזוב את זה, די, תעזוב. וככה יהיה, ויהודה, בהמשך הפרשה רואים, יהודה חוזר ואומר לאבא שלו, דיבר איתנו האיש אדוני הארץ קשות. יהודה ידע, זה לא יוסף, זה אדוני הארץ. מי זה אדוני הארץ? השם, השם הוא האלוקים של הארץ. הוא דיבר איתנו קשות. רק הקדוש ברוך הוא חיפש איזה מישהו, איזה שליח שיעשה, בגלל שאנחנו היינו חייבים פה איזה משהו. אבל זה הכל ממנו, הקדוש ברוך הוא סיבת כל הסיבות, הוא אמיתה, הוא סובב את הכל. כשאדם הולך עם האמונה הזאת ועם ההרגשה הזאת, אז אדם יכול להחיות את המצבים הכי קשים שיש לו, הוא יכול לעבור אותם ולצלוח ולהודות להשם על הכל. וזה הסוד, אנחנו קוראים את הכל מדי שנה בשנה בשביל לעורר את האמונה, בשביל להחיות כל הזמן. כתוב שיעקב אבינו אמר, וירא יעקב כי יש שמר במצרים. ויאמר יעקב לבניו, למה תתראו? רדו שמרו לנו משם אוכל. רדו שמה ושמרו לנו משם אוכל. האחים מכרו את יוסף. אחרי שהם מוכרים את יוסף, יהודה ירד מעת אחד. הורידו אותו מגדולתו. מה? אתה אמרת לנו למכור אותו? הורידו אותו מגדולתו. טוב, יהודה ירד. רעב בארץ. יעקב ממהן להתנחם. ויקומו כל בניו וכל בנותיו עליו לנחמו. וימהן להתנחם. רוח הקודש הסתלקה ממנו. הוא לא מתנחם, אין, יעקב, כי ירד אל בני הבן שאולה. זקנים האחים, ונוסף על זאת, פתאום, גם רעב. והרעב כבד בארץ. זה רעב, עכשיו איך תתמודד עם הרעב? עוד הרעב, בא יעקב אומר להם, למה תתראו? עזבו שלא יקנו בכם. אלה בני ישמעאל, בני עשיו, יגידו, אלה יושבים בשקט, בנהר. ירדו. האחים לא רצו לרדת למצרים. בפרט, אלה ראו, שמתחיל להיות השעבוד, הגזירה של הגזירת 400 שנה, אז הם אומרים, זה מה שחסר לנו עוד עכשיו. אנחנו כבר נמצאים באיזה מהלך שאנחנו לא יודעים בכלל מה ילד יום. עוד אתה אומר לנו, תרדו למצרים, 400 שנה, הלכו לשמה. אמר להם יעקב, למה תתראו? למה תתראו? תחלק את המילה לשתיים. למה תף תראו? למה אתם רואים את הכל שחור? למה אתם רואים 400 שנה? רדו שמה. ושברו לנו משם האוכל, תשברו, קודם רדו, רדו זה היה 210, ותשברו לנו משם האוכל. כמה זה גימטריה המילה מצרים? מצרים, 380. תשבור את המילה מצרים, 380 לחלק לשתיים, 190. 190. אז יעקב אומר להם, מהטף הזה שאתם יראים, מה-400 האלו שאתם יראים, תשברו את המצרים, תחלקו את המצרים לשתיים, זה 190, תורידו 190 מ-400, כמה נשאר? 210, רדו! וגם מה-210 האלה, שברו לנו משם, העיקר הקושי של השעבוד זה לנו, גימטריה 86, לנו, הקושי של השעבוד היה רק 86, זה יעקב אמר להם, למה תתראו, למה אתם רואים את ה... כמניין אלוקים. למה תתראו? זה ויהי מקץ, אומר המדרש, קץ שם לחושך, קץ שם לחושך, קץ זה 190. איך שמתחיל, זהו כבר ירידת מצרים מתחילה, קץ תדע לך, קודם כל אל תיבהל, זה לא 400, זה 210. וגם ה-210, 86, וגם ה-86, עמו אנוכי בצרה, השכינה נמצאת שם בגלות. הקושי השעבוד ישלים למניין, ריבוי העם ישלים למניין, כל כך הרבה דברים יש שהקדוש ברוך הוא עשה בשביל להקל ולהקל ולהקל, להראות שהקדוש ברוך הוא לא עזב חסדו ואמיתו, הקדוש ברוך הוא לא עזב את עם ישראל, לא עזב ולא יעזוב, והקדוש ברוך הוא נמצא עם כל אחד ואחד באשר הוא. רק האדם צריך להאמין ולבטוח ולחזק את האמונה, והקדוש ברוך הוא, מי שהמדרש אומר, השם ציל לך על יד ימינך, האדם, הקדוש ברוך הוא כמו הצל של הבן אדם. תוציא אצבע, הצל גם כן מוציא אצבע. תוציא שתי אצבעות, שתי אצבעות. שלוש, עשר אצבעות, עשר אצבעות. בן אדם שזורק את עצמו לקדוש ברוך הוא, מוציא את כל האצבעות, אז הקדוש ברוך הוא גם כן מוציא. על כפיים יישאו לך, אני מרים אותך לגמרי. איך אומרים שהיה איזה בן אדם אחד הלך על שפת הים? והוא מתחיל פתאום רוחות חזקות, והוא מרגיש... עד עכשיו הוא ראה שיש זוג של פסיעות. יש כאילו אחד הולך לידו, והוא הולך אחרי אותו בן אדם. פתאום הוא רואה רק סימנים של שתי עקבות, כאילו רק בן אדם אחד הולך. אז הוא התחיל לצעוק,
למה עזבתני? כאילו, איפה הלכת? למה אתה עוזב? אז הוא שומע מישהו שצעק לו, תגיד לי, אתה לא מתבייש? עד עכשיו, עוד הלכתי לידך והראיתי לך את הדרך. עכשיו, מרוב שהסערה כל כך התגברה, אז הרמתי אותך. הפסיעות שאתה רואה זה אני, זה הפסיעות שלי, זה לא הפסיעות שלך בכלל. ככה גם בן אדם לפעמים, הקדוש ברוך הוא מוליך אותו, ככה, אתה הולך לידו, הולך לידו, הולך לידו. עד שבן אדם נמצא במצב שהוא פתאום מרגיש, אוי, למה עזבתני? הקדוש ברוך הוא אומר לו, למה עזבתני? אתה עליי, מה שאתה מרגיש זה אני מוליך אותך, אז אתה לא לבד בכלל. זה האדם שכל הזמן הולך במהלך של האמונה, וזה קץ סם לחושך. אנחנו נמצאים כבר בשנים, אנחנו לא יודעים. מתי יבוא הגואל, אנחנו לא יודעים, אבל אנחנו מחכים לו בכל עת שיבוא, בכל יום שיבוא. אבל עד הזמן הזה שיבוא, אז אדם יחזיק חזק בחבל הזה של האמונה, ועץ חיים אל המחזיקים בה ותומכי המאושר. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. אמן. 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 אמן